אני אולי רק זמר פשוט, אבל כשחטפתם את זמרת הליווי שלי, לא השארתם לי ברירה, אלא לחסל את כל ארגון הטרור שלכם. אבל קודם כל, וודקה רדבול. מסולסל, לא מנוער. תיזהר שאני לא נער אותך. הלו, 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 זה סט סגור. אני יודע שאנחנו צ'ילבות, אבל הפעם ירדת נמוך, יש דברים שגבר לא עושה לגבר אחר. מה זה? בגלל ששכבתי עם גרושתך? תירגע, זה הכל היה תרגיל יחץ, אני מתאהב את האישה הזאת. לא, זה על זה שניצלת את חברה שלי כדי לפגוע בי, חצית פה קו שלא חוצים. אין לי מושג על מה אתה מדבר. אל תתעמם לי, חביבי. אני יודע טוב מאוד שלקחת את אבלין לשחק פה בסדרה שלך רק כדי להעיף אותה ברגע האחרון ולהשפיל אותה. מה? אנחנו לקחנו את אבלין לשחק פה בסדרה? כן. רגע, מה? מה? מה?